כתוב בזוהר, מי נקרא צדיק? יוסף הצדיק. למה יוסף, למה לא כתוב יעקב הצדיק? אברהם הצדיק? יצחק הצדיק? אין. פיטוס אי אפשר לדלג עליו. אי אפשר להגיד לו, דברים בזה אי אפשר לדלג עליו. היה זה מקובל לכאן גדול? מקובל לכאן גדול. אתם יודעים, המקובלים האלה, אתה יודע, הוא לא יודעים מילה אחת בתורה. איך אמר רבי יונתן לייבשיץ? בעלי אות ומופת. לא יודעים אות אחת בגמרא ורוצים לעשות מופת, כן? בעלי אות ומופת. שכה מגוון ושיבים, פעם סיפור מתיר, פעם איזה בבא אתה הולך בירושלים. ובבא סתם, בבא כמה, כמה כסף אתה לוקח, אתה יודע, סתם בבא מציע, כאילו מצא מציע, עושים ג'לבים ולוקח כסף. בקיצור, אז פגשת גם בשביל נוסמה. אני והג'יפה, ואתה יודעים שאתה על הפנים, ואתה ליפה וג'יפה. מה אתה שם בגדים של אדמו? אמר לו, מה? רק אדמו מבס, רק אדמו מזה, אמר רבי. סליחה? אמר לו, אתה יודע, סקיוזמי. לא תצא בחיים מהגיהנום. עשרה ניסיונות, התנסה אברהם. אמר לו, לא מקלל, זה מציאות. אמר לו, מה? מה? יצחק, לא התנסה. אתה שמתם בגדים של אדמו? אמר לו, אני אגיד לך מה הבעיה שלך. חבר'ה, יש פה ילדים, ואני רואה להם. שכל אדם שקורא קריאה אבא שלך מטריד הבח. מה, ברכות יתחילת עמוד שם למטה? למה אני? אז כולם שואלים, אם אדם קורא קריאה בדקדוקיה, דרך אגב, לא בדקדוקיה, ואהבת את השם לא, זה לא ספוק השם. איך עכשיו על אדם בן הרבה ילד בן... יש לי אז דבר לידה, אבל עכשיו... איך ילד בן 30? יש על זה, כן, יותר ממה שאמרתי לך, כתוב, כן. אז בגלל שאת מחמם את השפתיים, ואת הזה, הוא מתחמם, ואז עשית חום, ואהבת, איך עוד את זה, בכל לבה, בכל ובכל נפש, בכל מודיך, אתה יודע, פעתי מודיך, ואהב, סו. לא אוהב את הדיבור הזה. אייס! ו... אדם קורא קריאה שהוא מטעמה בדקדוקיה. נרדמת, איך אני יודע שנרדמת? כי דיברתי עכשיו על חיבורים, או ברו. מכירים את אלו עכשיו? כלבנו, אל תזלזל בגיהנום. הוא קם בארבע שעות בוקר. יהיה רצון שנזכה לגיהנום. מה תגיד לו? אחר נמור, אחי, מה אתה עושה? שחרר אותי, איך אתה? זה זכות להיות בגיהנום, מכירים את אלו שמעשים אותך? זכות להיות בגיהנום, אחי. בקיצור, אם יעקב היה חוטא, היה פדיח. אז מה? כאן השאלה אמר שם. מה עושה? לא לדור עשה. אדם שמדקדק בקריאה שמע? ישר גיר מחות בצקיבילים. תשובה. גיבה. ניצחתי והנצח. רבנו שם. אמרתי וגמור. ננהל המטר מכל הכתבים, רבנו היה בית שלו ביצים, טיפולים, בלגן שלהם. אמרתי לכם, לכן חבדניקיות, יש לנו עושות הרבה לאומן. איתו בורש, אתה בכל המשק, כמו הבית. בקיצור, אם אברהם היה עשה עבירה איזה חילול השם, בקיצור, בושות, יצחק, הבן, גם של... הצדיק הולך ומוציא, רק ידע, אני חושב, כאילו מי שכבר אומר את כל הג'יגה. אבל אם יוסף היה עובר עבירה, צוהר, ארגון של צוהר של... היה איזה זמר אחד, שחזר בתשובה, מסכים ביחד. איזה אחד זה מסכים שחזר בשאלה, תלמידי רבני צוהר. בסדר, הוא רגיל לדבר. 40 אלף באירוע. שואל את הברסלב בטרקם, מחכה לרבנו שעשה. פתאום חזר בתשובה, הוא בא לכנסים. באמת, כשהוא אמר את זה, פתאום כל השמיים מתמלאים. נחמה. פתאום תורד גברי לכיפה של אשת הוראה קבע. איך לא זוכר, מיכאל, פציל תחלת. אתה רואה, אפילו לצמי, בך, רבנו נגי, לקחו שם. ברמה היה לו שיר, חזר בתשובה, היה לו שיר, שהוא רמת את זה למהלך המוות. מתוך השפע. והתור לא יכול לרגע לעזור. כבר אז קלטתי אותו. איך לילה, יש פה אחי, בוערת. הוא אומר כאילו, הוא צועק כאילו בשיר קמצני. אבל היה בליבי. לא, שחררו, הביאו לו כרטיס להגרלה של פלדהיים. רבותיי, הרבנו נגילה, פתאום מי ייתן לי כבד? נחל, נחל. באמת, פתאום הגיע רבנו, מה אתה? גד גידו ניגודנו מהפאות? רבותיי היקרים, אתם יודעים שהוא חזר בחזרה בשאלה, מה אמרו לו ברדיו? או, שלום עליך, ברוך שובך לעולם החילוני, שמחים לקבל אותך. זרועות פתורות. רבותיי, פה זאת פדיחות, יש לו פדיחות בחרדים. אז עד היום הוא משתדל מאוד לשמור על קשר. אז באמצע הריקודים במועדון הוא עושה עול מחוץ שמיים. חשוב מאוד. לברר את הניצוצות.
لا بس بصدر ما كيلو ما زال ما زال بصدر كيلو بس كان ما إيش على دوم لنام إيش على دات ما فيها بلنام בקיצור רבותיי, אז מה אפשר? אם אנחנו עכשיו רואים, סיבור, אני גם בבני ברק, עיר הקודש, עיר התורה, החסידות והצפיפות, תיבנה ותיכונן במהרה בימינו אמן. עיר ובשם אלה בנופים, שבח שמולה, זה הנוף של דבר שעה, זה משהו חבל הזמן. מצרים אלה בשימה. זה משהו מרים, מרים. אלה בשופים. וגם זה חג עם זברה. זה חג, כן, אז זה נפטר בכל הרועד, הביאו לו ביסים של בקסים. בקיצור, לא משנה עכשיו, כן? מרים קפה לפוטיפר, מתבודד בינתיים. חרדים חולקים את המהלך, אתה יודע, חבל הזמן. שמו אליה את הבית שלי, זה נדדה, בגילה, יש לי גינה מול הבית שלי, שמו שם את הנדדה. יום ראשון אני עובר אצל הכולל, עשו את החמור, תגידו, זה של החמור עשו. ביום השני הורידו את השלט, ביום השלישי חופרים, אתה יודע, מתחת כן. אין כלום, אתה יודע. אין בבני ברק שום דבר. שמתם לב, בבני ברק אין מזרקה. אין מזרקה. למה? כי אוטומטית זה יפול לבריכה, אתה יודע, כאילו, אין מזרקה. אתה רואה פתאום הבריכים עם הילדים, שיש שם עוד טוב, מים טובים, זה דווקא נחמד, זה כן, החשמל יוצר קוסטיקה טובה למים, וזה יש פה קסקסים, זה מצוין. בקיצור, קסקסים מהחסיד הקודם שהגיענו מה זה. בקיצור, או מספרדי ששכח שם שערות, מספרדי שלא רוצים, אתה כאן, עושים איזה בסידור. יש לי פצדיק, היה חוטה, אין שום פצקדים. רק כבוד של מישהו, אתה רואה מישהו שיכול להיות. לא מכילה, יש בזה קידושה, בבא, לא, לא, ג'ונם, לא. כן, גילה קידושה. וואי, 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 טוב, בקיצור, אני משאיר הלאה. אבל די, אני אז לכן, יוסף הצדיק, נקרא יוסף הצדיק, חבר'ה. למה? נו, למה עכשיו, עכשיו הזוהר אמרו, למה? למה? כי הוא לא חטא וגם אברהם לא חטא. מה ההבדל ביניהם? חדרי חדורים, חדרי חדרים, האמת, אני בוש ונכלם, דלדינה. ולחי וקיים. איזה חידוש. רבותיי, שימו לב, אומר אברון רטה. מקובל אמר רבותיי, אנחנו נראה עכשיו בשידור חי, כיסים. טוב, מי מהקהל צריך ישועה? קם אחד. כן, איך קוראים לך? נכנס לבית מיטוסי. הכאבים שנרמו לרשם. איפור קרה ט"ו בשבט. והיא צועקת לו, יוסף! אמר לה, אמך שימך וזכרך. יש לי קצת. אחי! יוסף, תסתכל עליי! הוא צעק לה, קרנר שוי מגדיה! הוא לא מסתכל, יום יום. בואי סייב, יוסף הצדיק, יודע, אני עכשיו פה, אבל... הנה השם ניצב הולה, לא יגול הארץ יבוא עידוי, מביט, אוי חן, לא יסבר לב, היה מה, יוסף הצדיק, מלחמה, מלחמה, מלחמה.